דף מ"ח אנחנו מתחילים בשורה השישית מלמעלה הברית הקודמת דיברה על שאירה כסותה ועונתה תו רב יוסף שאירה זו קירוב בשר שלא ינהג בה מנהג פרסיים שמשמשים מיתותיהם בלבושיהם מסייע לי לרב עונה ואמר רב עונה, עונה אומר אי אפשר לעני בבגדי והיא בבגדה אנחנו אומרים לו יוציא ונותן כתובה זאת אומרת הוא מתנהג לא בסדר עכשיו חוזרים למשנה, רב יהודה אומר, אפילו אני שבישראל לא יפחות משנה חלילין ומקוננת, לממן לאשתו. <עכשיו> רב יהודה אומר, זאת אומרת שתנא קמא חולק עליו? מה, בכלל דתנא קמא סבר הנה לא? אז בוא נברר איך אדם. אי דא אם זה דרכה, היא באה ממשפחה כזאת שככה מתנהגים, אז מי תאמה דתנא קמדה אמר לא? ואי דא להב לא רגילים... להביא חלילים לקבורה, אז מה יתעמד רבי יהודה שהוא כן מצריך? הונא הגמרא לא צריכה כגון דאוך דידי, המשפחה שלו היא יותר ברמה. הם נוהגים להביא בכל לוויה חלילים ומקוננת. ולאו אוכדידי המשפחה שלהם, לא ברמה הזאת. תנא כמה סבר כי אמרינן עולה אמו ואינה יורדת אמו הנאמיניה מחיים? אבל לאחר מיתה, לא, הוא לא צריך לממן לה לפי הרמה של המשפחה שלו, אלא לפי הרמה שממנו היא באה. ורבי לסבר אפילו לאחר מיתה, היא עולה עמו. עומר רב חיסדה אמר מרוק והלכה כרב יהודה. ואמר רב חיסדה אמר מרוק, ומי שנשתתה, איבד את דעתו. בית דין יורדין לנכסיו וזנים ומפרלסים את אשתו ובניו ובנותיו וגם דבר אחר. מה, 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 מה הכוונה? דבר אחר. עוד מעט נראה בגמרא, האם הכוונה לתכשיט? או לצדקה שנותנים על חשבונו. אמר לו רביניה לרב אשי, מה ישנם עוד לטניה, מי שהלך למדינת הים יום אחד איזה יהודי קם ונסע לחוץ לארץ ועוד לא חזר. ואשתו תובעת מזונות, בדין יורדין אל וזנים ומפרנסים את אשתו, אבל לא בניו ובנותיו, ולא דבר אחר. אז מה זה שונה מנשתתה שאתה אומר שמזנים גם את בניו ובנותיו וגם דבר אחר? אמר לו, אתה לא מבין שיש הבדל? ולא שיין לך בין יוצא לדעת. אדם נסע למדינת הים, למה הוא לא ציווה? תיתנו לאשתי כך וכך, לבנים שלי כך וכך. אם הוא לא ציווה, אז הוא בעצם גילה בדעתו שהוא לא רוצה לתת. אז ממילא, לאשתו שהוא חייב לתת, הולכים ולוקחים מזונות. משועבד לה בתנאי כתובה, אבל בניו ובנותיו שהוא לא חייב, לא לוקחים. אבל אדם שהוא יוצא שלו לדעתנו, פתאום נשתתה. הוא בוודאי, אם היית יכול לשאול אותו, הוא היה שמח מאוד לתת לבניו ולבנותיו. מסתם מה הוא רוצה, רק פשוט הוא לא יכל היה להודיע לנו את זה. לכן, מממנים ממנו בניו ובנותיו ודבר אחר. מהי דבר אחר? רב חיסדה אמר זה תכשיט. אשי אומר בסמים של אבקת רחל שאנשים מתקשטות בהם. רבי יוסף אמר, צדקה. לזכותו נותנים צדקה. מאן דאמר שאומר, צדקה. סליחה, מאן דה אמר שאמר שמממנים תכשיט? כל שכן. או זאת ממש הפוך. מאן דה אמר שאומר שלא מממנים מההוא שירד ממדינת הים תכשיט? כל שכן שאנחנו לא לממן צדקה? אבל מאן דה אמר שלא מממנים צדקה? כי זה לא ממש נוגע לאשתו. אבל תכשיט כן יבינן לה, דלון לא יחי וידי תינווי. אומר הבכיר ברבין, נאמר אבו נמי שהלך למדינת הים ומתה אשתו. בית דין יורדין אין לך סף וקוברים אותה לפי כבודו. מה זה לפי כבודו? אז אנחנו שואלים לפי כבודו ולא לפי כבודה? עונה הגמרא לא, ת, תסביר, האם אף לפי כבודו? מה החידוש בזה? את הכבוד שלה הוא בוודאי חייב לממן. אלא רקא משמע לה, שגם דבר שאם היא באה ממשפחה שלא נהגו, היא באה ממשפחה יותר נמוכה. עולה אימו ואינה יורדת אימו, ואפילו לאחר מיתה. קוברים אותה לפי, אפילו לפי כבודו, אם כבודו יותר גדול משלה. אומר רב מסנה, היה אחד שאמר בצבא, האומר, אם מתה, לא תקברו הם מנכסיו. שומעים לו. הגמר שאת למה שומעים לו? מה ישנה, כי אמר? למה שומעים לו דנף נכסי קמי יטמה? כי הנכסים שייכים עכשיו ליתומים? כי לא אמר נמי נכסי קמי יטמה רמו? גם אם הוא לא יגיד, הרי הנכסים של היתומים. אז למה אתה בכל אופן לוקח מהם את ה... זאת אומרת, אז פשוט שהיתומים לא חייבים לממן את הקבורה. למה הם לא חייבים לממן את הקבורה? כי כיוון שהוא מת והיא גבתה כתובה. ברגע שהיא גבתה כתובה, היא הפסידה את הזכויות שלה, גמרנו. הם לא חייבים יותר לממן אותה. אז מה זה משנה אם הוא אמר או לא אמר? אלא, מתקן את הגמרא ככה, אומר אם מת הוא, אומר על עצמו, לא תקברו מלך הסר. הוא רוצה שיקברו אותו מן הצדקה. אין שום מין לו. למה? לאו כל אמנו שיעשיר את בניו ויפיל עצמו על הציבור. אומרת המשנה, לעולם היא ברשות האב, עד שתיכנס... לרשות הבעל לנישואין. מה הכוונה לעולם? אנחנו מדברים כאן בעיקר לגבי תרומה. ככה הגמרא מעמידה פה. אם היא בת ישראל שהיא שהתעסקה עם כהן, היא עדיין ברשות האבא, היא לא יכולה לאכול תרומה. רש"י מוסיף ואומר, וזכאי בה ככל זכות אב וביתו, עד שתיכנס לרשות הבעל לנישואין. במילים אחרות אומר רש"י, עד שתיכנס לחופה לשם נישואין. אומרת המשנה, מסר האב לשלוחי הבעל, הרי היא ברשות הבעל. לגבי מה? נראה בגמרא, עוד דוגמה. הלך האב עם שלוחי הבעל, הוא לא עזב, הוא לא מסר אותה, אלא הוא עוד ממשיך ללוות אותה. או שהלכו שלוחי האב עם שלוחי הבעל, אז עוד לא הייתה מסירה. הרי היא ברשות האב. מסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, הרי היא ברשות הבעל. מהי לעולם? פתחת בכותרת של המשנה לעולם היא ברשות האב, מה זה הלעולם? לאפוק ממשנה ראשונה לתנן הגיע הזמן ולא ניסו אוכלות משלו ואוכלות בתרומה. כה משמלן לעולם. מה הכוונה? המשנה לקמן מביאה שהייתה משנה ראשונה והייתה משנה אחרונה. בהתחלה בן אדם שהיה מקדש אישה, נותנים לו 12 חודש להתארגן. הגיע 12 חודש והוא לא נוסע, אומרים לו, לא, לא נסעת? תתחיל למאמן לה מזונות. ולא רק מזונות, אלא גם הן יכולות לאכול בתרומה. זה אמרו במשנה ראשונה. אחר כך התחרטו, אמרו לו, ביטלו את זה. אמרו, הן לא אוכלות בתרומה. אז המשנה שלנו באה לרמז כמו מישנה אחרונה. מה היא אומרת? לעולם, זאת אומרת... עד שהיא תימסר לרשות הבעל לנישואים, עד שהיא תהיה חופה, היא לא יכולה לאכול בתרומה. אבל מה עם המזונות? תוספות מעריכים להגיד שמזונות הוא כן חייב לתת לה. אם הגיע הזמן ולא ניסו. רק תרומה לו. לא. מסר האב לשלוחי הבעל, הרי היא ברשות הבעל. או בדוגמה האחרונה, מסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, אז הרי היא ברשות הבעל. לגבי מה היא נקראת שהיא נמסרה, למרות שעוד לא הייתה חופה. אמר רב מסירתה לכל חוץ מתרומו. מה זה לכל אומר רש"י? ליורשה, לטמא לה, למעשה ידיה ולכל דבר איש באישה, קיימה מסירת שלוחים במקום חופה. חוץ מתרומה. ואז היא אומר, אף לתרומה. מה המחלוקת ביניהם? אז צריכים לדעת שככה, מדין דאורייתא, ברגע שאדם קידש אישה, כהן קידש אישה, היא נקראת קניין כספו. היא יכולה לאכול תרומה. אלא מה? רבנן גזרו שכל עוד שהיא מאורסת בבית אביה היא לא תאכל תרומה. מה הטעם? רב סובר שאתה אמור, כי אנחנו עוד לא בטוחים שהנישואין האלה זה דבר סופי. יכול להיות שאחרי הנישואין פתאום הבעל ימצא במומים. יגיד לא רוצה את העסקה. הכל ביטול מקח. ואז היא תאכל תרומה שלא כדין. אז לכן אפילו שמסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, עדיין יש חשש אולי ימצא במומין, עד הנישואין בפועל. לכן היא לא יכולה לאכול תרומה. לעומת זה רב אסי סבר, לא זה הטעם, רב אסי אמר שאנחנו לא רוצים שהיא תאכל כארוסה תרומה, שמא היא בטעות תיתן לאחים של הקטנים, לאחיה או לאחיותיה. אבל ברגע שהיא כבר נמסרה לשלוחי הבעל, היא כבר לא תאכיל את אחייו ואחיותי, לכן היא יכולה לאכול בתרומה. כך רש"י מפרש. אי סביר סבי רבונא לרב אסי ואמר לו, לו חייה ברב, הוא זה שהקשה לרב אסי. אמרנו במשנה לעולם היא ברשות האב עד שתיכנס לחופה. אז מה משמע? שהכניסה לחופה היא הדבר היחיד שמכניסה אותה לרשות הבעל. כנראה לגבי תרומו. אמר לו רב לא, עליו אמין לכו, לא תעזלו לא בתר איפכה. אל תלכו אחר ראיות שרב אסי יכול להפוך לכם אותם. מה הוא יכול להגיד? יכול לשינוי ילכו, מה הכוונה תיכנס לחופה? מסירתה הזו היא כניסתה לחופה. עכשיו הגמרא מביאה דעה שלישית. שמואל אמר ירושתה. אומר רש"י, מה שאמרנו שמועילה המסירה, זה שאם היא תמות בדרך, בעלה יירש את הנדוניה. זהו. אומר הש"י, אבל לתרומה ולהפרת נדרים ולמציאתה לא מעניין מסירה לחופה. רישלוקיש אמר, לכתובתה. מה, מה הכוונה כתובה? לנדוניה? כתובתה מהי? דהי מתה ירית לה שיורשת הנדוניה שלה? היינו דשמואן. אמר אבי, כוונת רישלוקי שהייתה לומר כתובתה מאחר מאנה. אם עכשיו היא תתגרש, זה כבר נקרא אישה נשואה שהתגרשה. בפעם הבאה לכתובה רק מנה. רבי יוחנן ורבי חנין לדמר תרווה מסירתה על הכל אף לתרומה כמו רב אסי. מיתוה כתוב בברייתא הלך האב עם שלוחי הבעל, או שהלכו שלוחי האב עם שלוחי הבעל, אז עוד לא הייתה מסירה. או שהייתה לה חצר בדרך ונכנסה עמו לכאורה לשם לינה בעלמא, לא לשם נישואין. אף על פי שכתובתה כבר נמצאת בבית בעלה, כל הנדוניה כבר שם. עוד לא הייתה מסירה. מתה אביה יורשה. אבל מסר אב לשלוחי הבעל, או שמסרו שלוחי אב לשלוחי הבעל, או שהייתה לו לא חצר בדרך ונכנסיים עוד לשום נישואין. אף על פי שכתובתה הנדוניה עדיין בבית אביה, מתה בעל היורשה. באמת דברים אומרים לירושתה, אבל לתרומה אין אישה אוכלת בתרומה עד שתיכנס לחופה. תיובטה לכולו, כמובן, חוץ משמואל, תיובטה, ששמואל אמר רק לירושתה. טוב, עכשיו מה שואלת על עצם הבריתא הגוף קשה, יש פה קצת דיוקים סותרים. אמרת בחלק הראשון נכנסה עמו ללין בחצר שלה, זה לא נישואין. תאמה דללין, אז תאמה. זה כן נחשב לשם נישואין. אם הספר נכנסה עמו לחצר שלו לשם נישואין, אז זה נישואין, אז תאמה. זה נחשב ללין. אמר רבה שזה לא קושייה, סתם, סתם מקטני. הרי שמדברת בסתם חצר דידה, הכוונה היא ללין. סתם חצר דידי, הכוונה היא לנישואין. טענה, מסר רב לשלוחי הבל וזינתה. כבר נשתנה הדין שלה, הרי זו בחנק, זה נקרא, היא כבר, היא כבר לא נקראת מאורסת, נערה מאורסה, היא כבר נקראת שהיא נכנסה לחופה. מנוע נמילה, אמר רבה מברחמיה, אמר קרא, יש פסוק מיותר. לזנות בית אביה, מה זה בית אביה? שהיא עדיין בבית אביה, פרט למקרה כזה שמסר רעב לשלוחי הבא. זאת אומרת, מי אמר שזה כבר נמעט ואימר רק פרט למקרה כזה שהיא כבר נכנסה לחופה ולא נבהלה. אמר רוב המקרה הזה, אמר לי עמי, חופה בעד יקטיבה. איפה כתוב? כי אין נערה בתולה מאורסה לאיש. נערה מייתנו ולא בוגרת. בתולה ולא בעולה, מאורסה ולא נשואה, מה כוונה לא נשואה? היא מה היא נשואה? הנה אם היא נשואה ממש, אז היינו בתולה ולא בעולה, היא כבר בעולה. אלא לאו אתה מתכוון, שלמרות שהיא בתולה, היא כבר נחשבת שהיא לא מאורסת. אלא לאו שנכנסה לחופה ולא נבהלה. אז הייתור שאמרנו בית אביה, מה זה בא לרב, מה זה בא למעט? פרט למסע רב משלוחי הבעל. שואלת הגמרא, כיוון שזה... לא פסוק מפורש, אלא אתה דורש את זה מהעיטור, אולי העיטור מדבר דווקא כל עוד שהיא נמסרה, אבל אם האיחר דהדרה לבין אשה, אם היא החליטה בסוף, מסר רעב לשלוחי הבעל, החליטה שהיא חוזרת. אולי באמת הדרה למילתקא מיתא. וישאר לגדר של ארוסה. אמר רובן, השאלה הזאת, האם היא חוזרת? זה לא קשה. כבר פסקא תנא דבי רבי שמואל, דתנא דבי רבי שמואל. על הפסוק בנדרים ונדר אלמנה וגרושה כל אשר אסרה על נפשה יקום עליה מה תלמוד לומר? מה באים לומר בפסוק הזה? והלא האישה הזאת היא כבר מוצאת מכללה והיא כבר נישאת מוצאת בכלל בעל כי בעלה מת או גירש אז ברור שכל אשר אסרה על נפשה יקום עליה אלא זה בא ללמד לנו מקרה כזה הרי שמסר אב לשלוחי הבעל מקרה אמצע או שמסרו שלוחי אב לשלוחי הבעל ועכשיו היא נתערמלה בדרך או נתגרשה פה אני שואל, איך אני קורא בה? בית אביה של זו או בית בעלה של זו? אלא לומר לך, כיוון שיצאה שעה אחת מרשות האב, נגמר, כבר לא חוזרים אחורה, שוב אינו יכול להפר, גם אז, אז גם אצלו לענייננו? ברגע שהיא נמסרה, היא כבר לא חוזרת לבית אביה, דינה בחנק. עומר אף פופי אף ענן, הבעל נערה מאורסה, אינו חייב עד שתהיה נערה, בתולה מאורסה, והיא בבית אביה. מישתלמה נערה, ולא בוגרת, בתולה, ולא באולה מאורסה, ולא נשואה. בבית אביה למיעוטם מאי, לאו למיעוטם עשר האב, לשלוחי הבעל. זה משנה בסנהדרין. עומר אף נחמן, מריצו אף ענן, המי תנין, הבעל אשת איש, כיוון שנכנסה לרשות הבעל לנישואין. אבל פי שלא לבעלה. הבעל אה הרי זה בחנק, מה כתוב? נכנסה לרשות הבעל בעלמא, לא כתוב נכנסה לחופה. שמאמינה שעצם המסירה כבר משנה את הדין. עד כאן, דף ממכס.